עשית? כן. הנה, עכשיו. יואו. מצלמת! יואו! אימא'לה! אומייגאד, זה נראה הרבה יותר מבסוט. יואו! אימא'לה! תראה, מיליון, אבל יש לו ג'וק בשמיים. יואו! תראי איך הגוף שלה מתנער! די, די. מה די די? תראה, מיליון תמונות. איפה? את לא רשומה בכלל. גדלת? גדלת? כן. מה כן? הצלתי. באמת? כן, אני לא רשומה? קיבלת כסף? לא, אני מקבלת. לא אני, בכללי אני אומר. למה את לא רשומה? איך היה? יש לו ג'וק בשמיים. אור, יש לו 1%. מצלם אצל טל. יואו. איך היא חייבת לקטר. אמרת לחיטה קשה. איך יורדים מזה? טלי המלכה! יאללה, בואי, סלסה.